שתי שיחות איתנו הלילה באוניברסיטה העברית בירושלים מתקיים מחר יום עיון יוצא דופן תחת הכותרת לא שעשוע בלבד. הסתקרנו והזמנו הלילה לאולפן את המארגנת של יום העיון הזה, דוקטור לאה גלילה, שלום מחוג לתיאטרון. גילולה. גילולה, לאה גילולה. Okay. מה אמרתי גלילה? לאה גילולה מחוג ללימודי התיאטרון. למה לא שעשוע בלבד, דוקטור גילולה? למה בחרנו בשם לא שעשוע כן. בלבד? טוב, כן. יש איזה כמה, קודם כל שלום, יש איזה כמה משמעויות, קודם כל שזה לא רק, שבתיאטרון יש לא רק בידור, אלא יש גם הצגות שהן רציניות יותר, אבל גם שבעיסוק בתיאטרון יש כיוונים שונים, לא רק העשייה התיאטרונית, אלא גם ביקורת תיאטרון, וגם מחקר של תיאטרון, שזה מה שמעניין אותנו באוניברסיטה. מחקר ותיעוד, זה הקטע שתפס אותנו, אנשי הטלוויזיה, תפס לנו את העין, תיעוד בווידאו של אומני תיאטרון, זה התחום שלך, על זה את הולכת לדבר מחר. נכון. בואי נראה דוגמה, שחקנית מרים זוהר, ואת נדבר ותסבירי לנו. אוקיי. אני הייתי חכמה ולא דיברתי הרבה, אז הם חשבו שאני יודעת, אבל האמת שהיה לי קשה מאוד. לא רק שלא למדתי, אני גם לא ידעתי את השפה. ואני לא יכולתי להתבטא, ולא ידעתי בעצם מה זה תיאטרון. אני אף פעם לא קראתי על תיאטרון, אני לא הלכתי לתיאטרון, איך עובדים על תפקיד? ואני התביישתי לספר שאני לא יודעת. אז לא סיפרתי, לא דיברתי, ועבדתי רק עם האינסטינקטים שלי. וכנראה שהאינסטינקטים שלי היו מאוד חזקים, ואיכשהו אני הלכתי מתפקיד לתפקיד והתפתחתי. טוב, זה קטע קצר מתוך שיחה הרבה יותר ארוכה, מן הסתם נכון. משורה, היא אחת משורה ארוכה של אובני במה, שחקני תיאטרון, כולם ותיקים מאוד, כולם עם רקורד ורזומה מאוד מרשימים. מה המטרה בשיחות האלה, בתיעוד הזה? המטרה של השיחות היא ליצור חומר גלם לחוקרים ולשוחרי התיאטרון, אבל בעיקר לחוקרים, כדי שיוכלו להוציא מידע על הביוגרפיה האומנותית של האומן, אבל גם על תולדות התיאטרון הישראלי. כי תראי, מה שהיא אומרת כאן זה בעצם דברים שאם תחפש בגוגל או תקרא סתם את ההיסטוריה האישית שלה, את הביוגרפיה, אז נכון, היא עלתה והיא לא ידעה והיא כן ידעה עברית וכל זה, אבל את הטכניקות שלה על הבמה, איך היא הייתה לוקחת תפקיד, איך היא הייתה בונה אותו? את זה אני לא רואה כאן. את זה אני גם לא רואה בווידאו, איך היא עשתה את התפקיד. אתה לא, אתה מתכוון, אתה לא רואה אין תיעוד של המשחק נכון, שלה בווידאו. בדיוק. כן. טוב, קודם כל זה קטע קצר מתוך ראיון של שעתיים. היה צריך לבחור קטע שעומד בזכות עצמו. שאתם בחרתם כמובן. כן, שאני בחרתי. זה סרט שאני ערכתי אותו. הרפרזנטציה שלך למחר. כן, אני ערכתי את הסרט וזה היה תהליך מאוד ארוך. הייתי צריכה לראות את כל הראיונות ולבחור מכל ראיון קטע שיעמוד בזכות עצמו. זה לא פשוט. אבל זאת חלק מהמטרה, לדבר עם האומנים על תהליך העבודה שלהם. לא רק לקבל עובדות של איפה הם גדלו ולאן הם הלכו, אלא גם איך הם עובדים, עם מי הם עבדו, איך היה תהליך העבודה עם אומנים מסוימים, באיזה תיאטרונים הם עבדו, איך היה תהליך העבודה שם. זה מזכיר את התוכניות האלו שרצות באמריקה וגם אצלנו ימצאו אותם, כששחקנים דגולים יושבים עם מנחה, באיזה אולם קטן, איזה מין צפתלה כזה מול שורה של תלמידי משחק, והם משוחחים איתם, אבל פה יש איזשהו איזון חוזר, דיאלוג. נכון, וזה בדיוק ההבדל, כי מה שיש בטלוויזיה פונה לקהל הרחב, והחרב של הרייטינג מונחת על הצוואר. אנחנו החוקרים, חרב הרייטינג לא מעניין אותנו. הרעיון הזה, מטרתו לא להיות מעניין, מטרתו להיות חומר גלם שאפשר יהיה להוציא ממנו מידע למחקרים שונים. ובתיאטרון, אם בעניין של לא שעשוע בלבד, יש זוויות שונות של מחקר. יש הזווית ההיסטורית, יש הזווית ספרותית, יש הזווית הסוציולוגית, יש כן, יש זוויות רבות. אז זה הופך להיות חומר גלם שממנו אפשר להוציא. תני לי כותרת, עכשיו נהיה קצת רייטינג. אוקיי. נהיה עיתונאי. ננסה. בואי תוציא לי כותרת. תמיד את צוחקת ככה? כן. תגידי, תני לי כותרת ממרים זוהר, מה למשל היא אמרה שלא ידעת? וואה, מרים זוהר זה לא רעיון שאני קיימתי אותו, אז צפית בו שעתיים, את אומרת. צפיתי בו שעתיים. כן.
קשה לי לשלוף את זה עכשיו, ואני יכולה לתת לך דוגמה למשהו שהיא אמרה שהיא חשבה שהוא לא חשוב, ולנו לחוקרי התיאטרון הוא מאוד חשוב. אני אתן לך דוגמה כזאת, אוקיי? אחת השאלות ששאלה המראיינת, מי ישב איתה כשהיא נבחנה לתיאטרון הבימה, להיכנס בתיאטרון הבימה, והיא אמרה, אני לא יודעת, היא זכרה את פרידלנד, היא אמרה, אני לא יודעת, וזה גם לא משנה. עכשיו, בשביל מרים זוהר, בוודאי שזה לא משנה, מכיוון שהיא התקבלה לתיאטרון הבימה, אכפת לה מי ישב שם, אבל אנחנו חוקרי התיאטרון, מאוד חשוב, כי זה מעיד על מי היו האנשים שבחנו, כמה אנשים בחנו. לצרכני תיאטרון ולתלמידי תיאטרון זה גם חשוב? תלמידי תיאטרון, אנחנו מקווים שכן. תלוי איזה תלמידי תיאטרון. אלה שהופכים להיות שחקנים, מעניינים אותם דברים אחרים, ולא מלמדים אותם כל כך היסטוריה של תיאטרון. אבל אני חושבת שהיום, שאנחנו מציינים 60 שנה של תיאטרון ישראלי, הגיע הזמן לעסוק גם בהיסטוריה של התיאטרון הישראלי. אפשר כבר להתחיל לראות תהליכים והתפתחויות של התיאטרון, וזה הזמן לעסוק בזה. דוגמה שנייה, אילי גורליצקי, בבקשה. ברגע שאתה אומר משפט, הקהל מגיב, עשית את שלך. אז באמת הם הביאו את כל הקהל, את כל הקהל הזה. בונים שכב אצלי בחדר איפור, ככה. ושייקה הסתובב בחדר מצד לצד. דם של התיאטרון על ראשך, תראה מי בא, כולם באו, אלומר, היום כולם פעידו שההצגה היא לא טובה. שייקה, יהיה בסדר. ואז איזה שיגעון. טוב, לפי הצחוק קטריאן גם. כן, זה הרעיון שאני עשיתי, כן. וגורליצקי קל מאוד לשוחח איתו, הוא מאוד קל דיבור, הוא יודע יפה מאוד לבטא את עצמו. גם מאוד שישה אותך, כן. כן, הוא איש חכם ומשעשע, ויש לו חושמו. והוא שחקן גם כשהוא יושב באחד אל אחד מול בן אדם, או שהמצלמה נדלקת ואז הוא מודע לזה. אגב, בניגוד לאחרים אולי שראינו בדוגמאות שהבאת, ראינו עוד כמה וכמה, הוא בן אדם שהמדיום המצולם לא זר לו. הוא עשה קולנוע, הוא עשה המון טלוויזיה. כן. בניגוד למרים זוהר, נגיד. נכון, נכון. אז זה גם קשור, אני חושבת, באינטראקציה בין המרואיין והמראיין. אני חושבת שאם נעים אחד עם השני, אז זה גם יוצא החוצה בתוך הרעיון. אני חוזר לשאלה שככה עברה לנו פה קודם, ואני ניסיתי לשאול, ואני אשאל אותה לסיום בכל זאת עכשיו, בכל זאת את העבודות שלהם, אמנם נכון, מה שהיה היה, אבל למה לא מתעדים בצורה מסודרת, נניח בווידאו, ואולי למה לא משדרים, לא רק רייטינג. היה פעם ארמצ'ר תיאטר של הבריטים, למשל תיאטרון הקורסה, אין את זה בארץ כל כך, ואם יש זה בקטן, למה לא מתעדים הצגות שלמות, כדי שנוכל לראות אותם אחר כך, גם כששחקנים דגולים כמו רובינה ורודנסקי וסגל ואחרים לא יהיו יותר בחיים, נוכל לראות אותם. אז אני חושבת שהיום כבר עושים את זה. היום, מכיוון שיש כבר מצלמות וידאו, התיאטרונים היום כבר מצלמים את ההצגות שלהם, ובכמה מצלמות ועושים עריכה. זאת אומרת, מה שאתה מקבל, הצילום של ההצגה הוא לא תיעוד נטו. זה כבר צילום לטלוויזיה, לא רק צילום וידאו. בדיוק, בדיוק. אז יש לך תיעוד שהוא תיעוד מסוים שצריך לקחת את זה בחשבון, כי יש את הזווית של הצלם, אבל יש כבר תיעוד, וזה באמת דבר שהוא טוב לנו החוקרים בעת המודרנית, ואני עוסקת בשנות ה-50, אין לי תיעוד כזה, ואני צריכה לעשות את זה, לשחזר הצגות בצורות אחרות, במתודות אחרות. לא שעשוע בלבד, מחר באוניברסיטה העברית כאן בירושלים, דוקטור ליה גילולה, תודה רבה לך. תודה לך. יאללה טוב.